ערב טוב לכולם. וואו, פעם אחרונה שעמדתי על הבמה הזאת, הייתי בן 12, זכיתי בתחרות תחפושות, ציפי שווינט הנחתה, אמא שלי עבדה פה במוזיאון, אז ערב טוב לכולם. אני שאול, אני מעצב תעשייתי, ואני גם אחראי לסיכה הצהובה הזאת שהגיעה לכל מקום. תודה. הסיכה הגיעה לכל מקום בארץ ובעולם, היא לא הגיעה לחלל, אני על זה אבל לא על זה באתי לדבר איתכם. באתי לספר לכם שגם אני כמו איזה אסטרונאוט מסתכל ככה על החברה הישראלית מלמעלה, ואני מחפש סיטואציות ישראליות יומיומיות, אני מחפש בעיות בסיטואציות האלה ואני בא לפתור אותם עם איזשהו מוצר הומוריסטי. עכשיו אני בן אדם קורע מצחוק, אז המוצרים האלה מצחיקים. לדוגמה, הדבר הזה שהדפסתי במדפסת תלת מימד, זה מעין מוט טלסקופי כזה, עם מראה בקצה שלו, ואני לוקח אותו איתי לסופר, ואז אני יכול לראות את התאריך של החלב מאחורה, את התאריך הכי טוב שלה. עכשיו, זאת הרמה של המוצרים, כן? אל תצפו פה על משהו איזה. מנה פלאפל, הבעיה במנה פלאפל שאני זיהיתי, או שכולם כבר יודעים, זה שהיא מטפטפת מלמטה, כולם מכירים את זה כמובן, אז אני באתי לפתור את הבעיה הזאת, ויצרתי את המתקן הזה שיודע לייצר, לקרוץ פלסטר מפיתה אחרת, ואז פשוט מדביקים את הפלסטר הזה על הטחינה, ואפשר לאכול בלי שיטפטף. עוד בעיה במנה פלאפל זה הביס האחרון בפלאפל, אין בו אף פעם כדור פלאפל, זה תמיד שאריות כזה של טחינה ומיץ. אז אני הכנתי את המתקן הזה, שיודע להכין כדור פלאפל בגודל של פיתה, ואז זאת המנה האולטימטיבית ממש. וכמובן, מה הולך הכי טוב עם פלאפל? טרופית ענבים, אתם יכולים להתווכח, אבל כנראה אתם תטעו. אבל הבעיה בטרופית הזאת זה הקש שאנחנו תוקעים אותו תמיד בחלק התחתון, ואז השקית הגאונית הזאת לא עומדת. אז בשביל לעזור לכם לתקוע את הקש במקום, יצרתי את המתקן הזה שממגנט לתוכו את הטרופית, ואז יש חור הובלה שאפשר בקלות לתקוע את הקש. זאת אחת הסיטואציות הכי ישראליות שאני מכיר. חיילים נרדמים ברכבת, או אפילו בתחנת רכבת, באוטובוס. אז בשביל להנעים להם את הסיטואציה הזאת, הכנתי את הקומתה הזאת, שיודעת פשוט להתנפח, ואז פשוט מוציאים אותה שנייה, מנפחים, והולכים לישון כמו שצריך. תודה. יש אנשים שלקחו על עצמם את המצווה הזאת של לנשק מזוזה, אבל תמיד מרגיז אותי שהם עושים כזה וכאילו, הם לא באמת מנשקים את המזוזה. אז הכנתי להם מזוזה שפשוט צריך לנשק אותה, ואז נכנסים לחדר ומנשקים כמו שצריך. השולחן הזה של הפיצה, אמנם הוא לא ישראלי, ואני רציתי להפוך את הדבר הזה לישראלי, אז הכנתי את הדבר הזה. מכירים את זה מכירים, שמים קונחייה באוזן ואז שומעים את הים, אז אני דווקא הדפסתי בתלת מימד קונחייה ושתלתי בפנים רמקול כזה וארדואינו קטן, ואז כשמצמידים את זה לאוזן ממש שומעים את הים של בת ים. ולפה לערב המיוחד הזה, אני זוכר שאיתן סטיבה הזמין אותי אליו למשרד, והראה לי ממש את כל הדברים שהוא באמת לקח לחלל, ואת החליפת חלל, וכל הדברים באמת מדהימים. ואני זוכר שהוא הראה לי ממש תמונות של המזרח התיכון, של ישראל מהחלל, ואני זוכר שמשהו הפריע לי בתמונה הזאת, אז רציתי להפוך את הדבר הזה לישראלי, ואז פשוט הדבקתי על החלון של החללית את המדבקות של הטסט. אז אני לא יודע אם יצא לכם לראות אסטרונאוטים ישנים בחלל, וזה אחד הדברים המביכים. תחפשו בגוגל, תסמכו עליי. הם תמיד קושרים את עצמם, או לא יודע, מנסים לישון בלי הצלחה, זה תמיד מצחיק. ואני, כשדמיינתי אותם ישנים, אז תמיד רק דמיינתי שהסמיכה כזה מתרוממת, והם לא מצליחים להתכסות כמו שצריך. אז מה שאני עשיתי, בגלל שאני מכיר את הדבר שיודע לעטוף הכי טוב בארץ, שזאת לאפה עם שווארמה, אז פשוט יצרתי לאפה
זה אפילו מגיע בשקית של דבוש, או לא יודע, השווארמה שאתם אוהבים, ואז פשוט אפשר להתעטף כמו שצריך בדבר הזה, וזה לא מתרומם. אחרי שהולכים לישון ורוצים להתעורר, אז אני פשוט יצרתי שעון שמאיר את האסטרונאוט בחלל הישראלי עם הסאונד של הארץ. אנחנו מתעוררים רעש של אוטו זבל, אז זה שעון מעורר שממש מאיר אותך עם הרעש של האוטו זבל בבוקר. אני לא יודע, יכול להיות שיש פה אנשים שלא מכירים שכולנו מתעוררים אוטו זבל. ובשביל ללכת לישון, הכנתי לינק של השידורים הישראלים הכי משעממים שהיו פה ב-30 שנה האחרונות. זה לינק להורדה בחינם, כל מי שרוצה להירדם יכול להוריד אותו. יש שם שידורים של ליגה ארצית או ליגה לאומית, כל הכדורי שינה האלה, ויש כזה לקט של פסוקו של יום, ויש אפילו תוכניות נדל"ן מערוץ 10, זיכרונו לברכה, שזה באמת 5 דקות ואתם ישנים. קפה שחור, אחד הדברים הכי מבאסים בקפה שחור זה הבוץ שעולה למעלה, ואני מדמיין שבחלל הבוץ כאילו תוך שנייה עולה למעלה. אז אני יצרתי את הכוס הזאת שיודעת פשוט לסנן את הבוץ למטה, ואז אפשר פשוט לשתות ממש כמו שצריך את הקפה שחור בחלל. כיפה, כמובן שהיא תתרומם בחלל, אז בשביל האסטרונאוט הישראלי יצרתי את הכיפה הזאת, שיש סקשן קאפ, למרות שאני מכיר אסטרונאוט ישראלי שאין לו פה קרחת, אז בשבילו יצרתי את הגומי הזה של הליצן. נהגים ישראלים, אנחנו יודעים שהם עושים קצת שטויות, שהם נוהגים. אני רק מדמיין את הטייס הישראלי שנותנים לו כזה מרחב, הוא כנראה משתולל. אז בשביל שלא יהיה כזה יותר מדי פדיחות עם טייסים ישראלים בחלל, יצרתי את הסטיקר הזה, פשוט אפשר להלשין לבוס שלו. הדפסתי כמה, אז אתם יכולים אחרי זה לקחת כמובן. גם אלה, הטסט. בלון יום הולדת, אנחנו יודעים שהדבר הכי מגניב בבלון יום הולדת זה שהוא נדבק לתקרה, זה פשוט ההליום, זה קסם, כאילו זה הכי חגיגי שיש, אבל בחלל משהו שנדבק לתקרה זה לא מגניב. אז אני יצרתי את הדבר הקטנצ'יק הזה, שאפשר לדחוף לתוך הצ'ופצ'יק הזה של הבלון, ואז הוא מצמיד אותו לרצפה בתקרה. ובחלל זה הכי חגיגי, בלון יום הולדת ברצפה. זה מוצר שאני לא חושב שהיה צריך אותו עד שהגיעו ישראלים לחלל, אבל זה מעין מגנט כזה, יש 4 שמתמגנטים לחללית, ואז אם האסטרונאוט שלנו רוצה שנייה לעצור ולרדת לשבתאי, אז הוא מדליק את הווינקרים האלה ויכול לעצור איפה שבא לו בחלל. צחקתם על המשחק מילים עם שבתאי או כי זה? אז הבנתי שכל שעה וחצי החללית מקיפה את כדור הארץ, או פחות או יותר, ואז רואים זה 16 זריחות ביום. אז הכנתי קלנדר של 4,680 יום, ואז אפשר פשוט לעבוד איתו ממש בסבבה בחלל. ששבש שכמובן אפשר לקחת, שהוא מתמגנט, אבל הבעיה בששבש המתמגנט, הקוביות. תמיד משקשקים אותם, זורקים, ואז הן נעלמות בחלל. אז הכנתי את המתקן הזה שפשוט משקשקים בפנים, והוא מתמגנט לתוך המשטח, ואז אפשר לדעת מה הקובייה. אוכל בחלל זה אחד הדברים הדוחים, גם את זה אתם יכולים לחפש. אבל אני דמיינתי את האסטרונאוט שרוצה איזה משהו מהבית, יצרתי קולקציה של מנות חמות כמו ג'חנון לשבת, או דג מרוקאי לשישי, רק להוסיף מים וזה מוכן. זה מוצר, אני חושב שחייבים בכל חללית, חמסה שתלויה על החללית, והחמסה הזאת היא אפילו גם ברכת הבית, ברכת החללית, וכתבתי, בזאת החללית לא יתנגש מטאורית, בזאת המעבורת לא תאבד תקשורת, בזה היקום לא תטוס עקום, ובזה המקום יבוא חייזר רק לשלום. תודה רבה.